פרק א' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים מאת ילג יהודה לייב גורדון. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recorded by עמרי לרנאו, מבשרת ציון, ישראל. קיליתי מלאכתי בווילנה, ואשים פניי לשוב לביתי. ואף כי לא עסק קבלנות קיבלתי, ולא בצורכי ציבור עסקתי, ולא עבודת מוכסי היין עבדתי שם, אשר אז הייתי יושב ספון בבית מרזח היותר נכבד בעיר, אוכל בכל יום פתומות, ושותה יין ושיחר האנגלי, ונוסע הלוך ושוב בחירקרות, ובצווים על הוצאת רבים, כי אם הלכתי שמה לעשות דבר אשר לא ישווה פרי לבעליו בישראל, דבר אשר כמעט אבוש להודות קבל עם, כי ידעתי רבים אשר ימלאו פיהם שחוק עליי בשומעם תודתי. הלכתי להדפיס ספר, כי מחבר אנוכי, ומי לא ישחק וילעג בשומעו זאת? כי מה מחבר ומה חייב בישראל? המדפיס ומשרתיו עושי רצונו, יפשיטו אורו, ייקחו צרור כספו והונו, ותקווה אין לאחריתו למלות חסרונו. יראי חטא ידמו כי כל מחבר משכיל הוא וישנאו הוא. וכי כל ספר נדפס על השמינית, מלא דברי מינות, וימשכו ידם ממנו. ועשירי עם ידעו כי כל מחבר עני הוא, ויבזוהו, ובהגישו ספרם להם, יראו פניו כפני עני המחזיר על הפתחים. ימלאו פניו קלון, וישלחוהו ריקם. ואני הלכתי להדפיס ספר. בכל זאת גמרתי בליבי לספות עוד שקלים אחדים מהחיים על המיתים ולנסוע לביתי בעגלת הרכש, כי נהיתי אחרי בני ביתי אשר לא ראיתים כירח ימים. ונפשי ארגה אל המנוחה ואל המרגוע אשר נמצא בביתנו חינם, תחת המרורים והנדודים אשר ייתנו לנו בעלי המלונות במחיר מיטב כספנו. וכבר ניסיתי בחוכמה, וראיתי מה רע ומר גורל המוכר עצמו לצמיתות בידי אחד מבעלי העגלות. כי גם עצמיו יפרק, גם שערו יאכל בדרך, וגם עיתו יבלה בעוצר רעה ויגון. ויהי מה, אמרתי בליבי, אוסיפה עוד שקלים אחדים על העובדים ההמה, ועשה לביתי בדרך המלך הלוך ורצו כמראה הבזק. ואולם אנוכי תרם ידעתי כי גם בדרך המלך נמצאו חתחתים ומכשולים לאיש אשר כמוני. הימים היו ימי מרחשוון, ימי מרודים לנושאים, ימים אשר יחל המבול לרדת מן השמיים, וכל הדרכים יתקלקלו בארצנו ארץ ליטה. כיום תמים רצתי בחוצות העיר מביתי לבית הפוליציה, ומשם לבית גנזכי המלך, והזהובים עפו כזבובים. בטרם צלחה בידי להוציא את כתב המסע. לפנות ערב, בבוא אליי בעל המלון ובידו פיסת גיליון גדולה, ארוכה וחדה כחרב פיפיות, ועליה רשומים בכתב החרטומים דברים רבים, את הגלויים לי ואת שאינם גלויים לי, אחת לאחת למצוא חשבון, ושתי אמהות ושני משרתים, אשר כמעט לא ראיתים בעיניי במשך שבתי שמה, עומדים מסביב ומחכים למתנת ידי. אז נשמעו הוד נחרות הסוסים עומדים על פתח משכני,
ויהי לי קולם ככל פקודת שלום מאיר מושבי. מהרתי ושלחתי מעל פניי את העומדים עליי, מסרתי תחריכי במספר ליד העגלון, הליטותי פניי באדרתי, ואתנפל בתוך העגלה. הלאה נשמע כל שריקת העגלון, והסוסים ניתרו ממקומם, ויסעו אותי כעל כנפי נשרים. כל הערב ההוא, וכל הלילה עד אור הבוקר למוחרתו, הלכתי הלוך ונסוע. צפו מים על ראשי, וכל שעתות פרסות הסוסים נשמע בתוך הביצות והגבעים. ויז פרשם על בגדי, ואנוכי דילגתי כאייל מעגלה לעגלה, כי תשוקת ליבי לבוא ליום השבת בצל קורתי, הייתה עליי כצינה מזרם וממטר. בטרם בוקר באתי לעיר פונדלבו, אשר בגליל קירקירישק, והתייצב בבית הדואר. מיהרתי למסור כתב מסעי ליד המשגיח כפעם בפעם, ואחל פניו למהר לשולחני כי דברי נחוץ. ראיתי את פני המשגיח והינם זועפים, וימות ליבי בקרבי, ויהי לאבן. ניחשתי כי ראות בקרבו לעקבני בדרך, ויום השבת ממשמש לבוא, ועוד דרך רחוקה לפניי. והנה, אשר יגורתי בא לי. המשגיח הפך את כתב מסעי, ויעקב אחור, והנה אין עליו רק חותם אחד. וימחה עיניו הסחורות שינה בגב ידו, רק חותם אחד ואין שני. בעסקי נפשי, אדוני נוסע, אמר בכל חודר ליבי וחיליותיי, לא בעסקי המלך, לא אוכל תת סוסים לאדוני. מדוע? שאלתי אנוכי בחיפזון. רבו הנוסעים אמש עד למעלה, כל הסוסים הקצובים יצאו ולא שבו עוד. גם רצי המלך נושאי האגרות עוד לא עברו, ורק סוסים מוכנים לשאת אותם עומדים באורווה. חמול נא עליי, אדוני, שאגתי מנהמת ליבי, אל תעצרני, כי נכפז אנוכי לדרכי. עשה נא עמדי חסד, והבה לי סוסים. לא אוכל לתת, אדוני, אין סוסים באורווה. הלך 20 פרוטות, הבה סוסים. לא אוכל. הלך 30, ה-40, הלך המחצית השקל, רק שלחני נא מהר. המשגיח הכריש רגעים אחדים כמתבונן, ואנוכי שאפתי תקווה חדשה. אולם חיש שב, וינע ראשו ימין ושמאל, ויאמר, לא אוכל, כי מצוות בעלת הבית עליי חזקה. איזה בעלת הבית? המחזקת את בית הדואר הזה מאת הממשלה. ומי היא? יהודית היא, ענה, כי לא הכירני, כי יהודי גם אני. יהודית? חשבתי בליבי, והתקווה שווה ותחייני. בת עמי ודתי היא, הלא היא תחוס עליי, ולא תעקבני בדרך. איה איפה היא, הרימותי קולי, הובילני אליה. המשגיח יצא, ואנוכי אחריו. צעדים אחדים צעדנו במסדרון אפל, עד כי באנו בבית. מנהלי העלה אור, ויבקשני לשבת ולחכות, עד אשר יעיר את בעלת הבית, כי עודנה ישנה. עמדתי על רגליי והחכה, והרגעים נמשכו לי לשעות. רגעים אחדים שמעתי מתלחשים בחדר הסמוך, ואחר ראיתי, והנה אישה יפת תואר מנובלת יוצאה. על פניה נודעו עוד עקבות יופי, אף כי כבר לא הייתה צעירה לימים. אבל עובי גבה ומשמן בשרה השחיתו מראיה,
וימלאו את רועיה גועל נפש. ראשה עליה כאבטיח גדול, ושתי עיניה אשר היו עודנה אחוזות בחבלי שינה, כשני חורים אשר ניקרו בו הציפורים. כחבל השני ספפתותיה, וגר דירותיה בעלי שלוש מכפלות, וגבה וגובה לה ויראה לה, ומראיה כמראה רחב אשר הייתה ביריחו. שיער ראשה יוצא פרוע מתחת הפאה הנוכרית אשר הטילה עליו בחיפזון, וסלמתה לאורה הייתה עשויה קמטים קמטים, ואף לא הספיקה לחבר את הלולאות העליונות בקרסים, בהחפזה ללובשה. מיהרתי להשתחוות לפני רחב זאת, והציע לפניה את פרשת בקשתי בדברי חן ותחנונים. קשה הדבר מאוד למלות חפצך, אמרה בקול אב כעובי גבי, ותניע במו ראשה כובחו כמתייפה, אבל דאי גבירתי, נבהלתי להשיב בראותי כי רואה היא את פניי כפני אחד מבני הנכר, דאי כי יהודי אני, ויום השבת קרוב לבוא, ואנוכי ממהר לבוא לראות פני אשת נעוריי אשר לא ראיתיה זה ימים רבים. יהודי אתה, אמרה גברת הסוסים בקול ממושך כמשוך בקרן היובל. למה הרגזתני משנתי, שמה פניה אל האיש אשר הביאני אליה? הלא כבר פקודתי אמורה לך, כי אין סוסים ברובות. רחב הפנתה לי את שכמה הקרוב במידתו למידת כתפיו של שמשון, ותקשיח ליבה ממני, ותשוב לחדר משכבה, כענקה האוספת ידיה ורגליה אל תוך חומת בית קליפתה, ויעבור עליה מה. אבל עד מתי אוכילה, הגידינה לי, קראתי אחריה בלב נואש, בטרם נעלמה מעיניי. שעה או שתיים? כל היום הזה עד הערב סוסים לא ינתנו לך. בטטה כמדקרות חרב, ולא שטה ליבה עוד אליי. שפתיי היו נעבות מכעס, ומגינת לב כאילו אחזני השבץ. אבל רחב נסגרה בתוך חדרה, ואנוכי יצאתי בפחי נפש ובמרורת פתנים בקרבי, ואשוב ואשב על העגלה אשר הביאתני עד הלום, ואומר אל העגלון, הביאיני לבית מלון אורחים, כי אדוני הנבי אשר לא במהרה אצא מזה. העגלון משך בחבלי סוסיו, ויסעוני, ויעמידוני פתח מלון אורחים, בית חומה אשר עמד פתוח לרווחה בטבור העיר. עוד לא עלה השחר, וכל החנויות היו סגורות, וכל בני העיר שכבו ישנו על משכבותם איש בחדרי מסקיתו, ורק במלון אשר על פתחו עמדתי, נשמע קול ענות חלושה, ונרות דולקים נראו בעד החלונים, ויענו בבני המלון כי עוד לא עלו על משכבם לישון. לכל שעתת פרסות סוסי ולרעש המון גלגלי עגלתי, יצא איש מן הבית ונר דולק בידו. היש מקום התחללון, שאלתיו בשפת אשכנז? יש ויש, ענני. וינופף את מצנפתו, ויגרד את גבחתו. קשה להם לישראל לאחוז במנהג המקום שהלכו לשם, גם בדברים שאין בהם משום חוקות הגויים. כי יפגוש אחד מהם ביהודי אחיהו, איש לא ירים מצנפתו לברכהו כדרך שכל בני אירופה עושים, אף על פי שאין זה אלא סימנה באלבה שבא עליו הסכם הכלל. ואולם, בפוגשם ברחובות קריה איש נוכרי, אשר לא מקרב אחיהם, אף כי לא ידעו הוא מתמול שלשום,
יסירו חיש קל המצנפת, ידקו, ישוחו, וישאלו בשלומו בכובד ראש ובענווה יתרה, משום היזהר בגוי קטן. ולמיום אשר שינו באבונותינו הרבים מיהודי ארצנו את בגדיהם, וילבשו כמדי בני אשכנז, וילמדו לשונם דבר צחות כלשון עם ועם, ולא יכירו מודרויהם אם הם זרע ברך אדוני, או מבני הנחר אשר סביבותיהם. למין היום ההוא למדו פוגשיהם היהודים לגרד ראשם בעת הסירם מצנפתם לברכם, וליבם מתנה עליהם בתחילה. אם נוחרים הם, תהיה הרמת מצנפת זו לשמה. ואם מבני ישראל המה, לא יסירו מצנפתם בלתי אם בשביל חטטין שיש להם בראשם. משרת בית המלון מיהר, ויוציא צרור מפתחות, ויובילני לחדר מיוחד, ובו מיטה מלאת תבן, ושולחן וכיסא. והעגלון נשא אחרי את חפציי במספר. עוד רגעים אחדים נפתחו ונסגרו דלתות חדרי, אחרי כן הניחוני בדד. ואנוכי, אחרי צוותי את המשרת לשפוט לי את ציר החמים, התנפלתי על המיטה, יגע ועייף, שר וזעף, כי נעצב ליבי אל בני ביתי. אייך בל היפתי, אייך הן שתי בנותיי הנאהבות והנעימות, הנכן מחכות לי, כי אבוא לסוס איתכן מסוס ביום שבתנו, ואנוכי קלו בחדר בודד, בעיר נכחדת, קלו ולא אצא, ואלוהים יודע עד מתי. סוף פרק א' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת י' גורדון. פרק ב', קטע ראשון, בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עומרי לרנאו, מבשרת ציון. בהישארי בדד בחדרי, ואשמע מבעד קיר הקרשים אשר על יד מיטתי, והנה כל שעון, כל רעש גדול, ככל המון בדברו, וכל קערות ומזרקות וסכינים ומזלגות מצלצלים, וכל כוסות משתקשקים. בית מרזח באתי, דימיתי בלבבי, ועוד עד עלות השחר לא שר מרזח שרוכים. אין זה כי אם אחדים מאצילי בני פולין ומאשיריהם העושים כל ימיהם כחגים, נזדמנו לפונדק אחד ויאחרו בנפש על כוס היין. כי מי הם איפה באחת מערי השדה אשר בנפת ליטויין, אשר ליבם ילך לבלות לילה תמים במשתה שמנים, אם לא עשירי פולין ואציליהם, אשר להם לבדם ניתנה הארץ. כי ליהודים אסור, על פי התורה, למלות פיהם שחוק בעולם הזה, ועל פי החשבון, להוציא כספם בבתי מרזח. אבל פתאום צללו אוזני לכל קורא יהודית, לחיים רב חיים, וקולות אחרים לעומתו, ברוך יאמרו, וכל יין שרף כמשק גיבים שוקק בהם. יהודים? יצא מפי דבר. הגם אתה ישראל תשמח אל גיל כעמים? ומה שמחתך? האם על קיצך ירונם? על קצירך ירועה? על הקוטך אויביך במערכה בשדה תנצח בנגינת שוטי שיחר? או על משפט וצדק לך במדינה תשתה ותיטיב לבך? ומאי תיקח מוצא לכסף הכרות אשר תכרה? המן הגורן ומן היקב, או מן ארובות השמיים? לדברים האלה הסיבות היא פני אל הקיר, והנה נקב אחד בקיר,
ואור כהה חודר ועובר מבעד חריצי הקרשים התחים מלמעלה בפיסות נייר לבן משוח בדבק. ואכתור בקיר, ועל נקלה צלחה בידי להקציע את הטיח הדק הזה, מחשוף החריץ אשר לנגד עיניי וכל החדר אשר אנשים מבני ישראל יושבים ושותים שמה, נשקל לעיניי, כלול בהדרו, מן הקצה אל הקצה. כדמות שולחן ארוך, כמעט כאורך כל החדר, עשוי לפי שעה מדלתות מורמות מעל ציריהן ומונחות על חביות ריקות. עומד בתוך הבית, ועליו עומדים בלא סדרים קערות ומזרקות וחפות, ועל הקערות עצמות כל אוף טהור אשר יאכלו בני ישראל, עצמות אווזים ובני אווזים, עצמות תרנגולי בית ותרנגולי הודו, וגם עצמות בשר שברים וברבורים אבוסים, וגם שרידי לביבות ובריאה מרובכת תופינים, וכל מעפה תנור מעשה אופה, היו מפוזרים ומפורדים, מבולבלים ומדולדלים על פני השולחן. בתקרת הבית, בתווך, הייתה תלויה מנורת מכפלה, ושישה קנים יוצאים מצידיה. זה למעלה מזה, כאריח על גבי אריח. ועל השולחן משני עבריו, שתיים מנורות נחושת כלל, והנרות אשר בהנה, יש אשר כבר קבו ויעלו את סחנת אשנם וכיתור מרירי באף היושבים, ויש אשר ליחחו עוד בלשון אש ירקרק את הדמדמת את דשן המנורה השקערורית, או אשר העריכו פתילותיהם, פתילות פשטה כהה, ויפיצו אור כיפאון מסביבם. ואיש איש מאשר בבית לא שם מליבו להיטיב את הנרות. כי לא אחרי הדברים האלה הלך ליבם. יש עניין אחר לפניהם לענות בו. משני עברי השולחן, מזה ומזה, ישבו כ-26 איש. איש וחוסו בידו להציף מים חיים על העדנים אשר מילאו קריסם בהם כל הלילה. ומלבד אלה היושבים, שטו עוד רבים בחדר כה וכה. מהם אנשים אשר לא עברם עוד היין, כבעלי בינה בשיח, משוחחים איש את רעהו. ומהם דוהרי דולקים ידלגו בקול וירקדו כאלים וכבני צון, במקום המונח מן השולחן עד קיר החומה. ולבושי להבות אחרים ישבו מסובין על השולחן, וילבבו בקול מקערות הלביבות אשר לפניהם. אל עבר השולחן נוכח פניי ישב איש סעיר. זקנו השחור, אשר גם סיבה זרקה בו, עולה לו על רקותיו, ונסוב עד למעלה לחייו. עיני האיש הזה קמו בחוריהן כעיני זכוכית מהוקצאות ומתולאות, כי מרוב שתות יין ושחר לא נודעו כמעט תקוות חיים בהנה. חלקת לחייו אשר נשארה למשעי לפליטה מיער זקנו המחסה כל, היה מגועל באבק הרצענים. כובע עגול וצר, מכוסה נוצות קלות ודקות אשר כבר נהפך לירקון מרוב ימים, יסוב את גולגולתו המגולחה מחדש ממול אורפו עד גובת מצחו. לפניו עמד כוס מלא יין שרף, והוא לא שם ליבו אליו, כי כבר שתה לרוויה. כי אם משך ראשו למטה, ושתי ידיו הניע, הוליך והביא, כמושך פתילי הכופר, וכנוקב במרצאה. והרכובותיה דה לדה נקשו. כאילו עוד סדן הרצענים בין ברכיו. מרגע לרגע ירים ראשו כמכונה, וברש ורוגז יגמע מן הכוס אל פיו, וישוב לעבודתו המדומה. הבינותי כי האיש היושב כאן סנדלר הוא, ובחזון ליבו הוא רואה חלום בחדר מלאכתו.
לשמאל הסנדלר ישבו אנשים אחדים הלומי יין, ראשם על כפות ידיהם אשר על השולחן, הוזים, שוכבים ושיער ראשם פרוע, ופאותיהם וזקנם העלה סמר כשערות החומת בגעת בו יד אדם. לימין הסנדלר עמדו קוממיות שני אנשים גיבורים לשתות, כי עוד לא עברם היין. שניהם היו ארוכי קומה, ולשניהם זקנים קטנים מסבבים את לחייהם, מלבד כי שיער האחד היה שחור, ולשני שיער צהוב. בכתפות מעיליהם ממול פניהם היו תחובים מחטים, ועליהם כרוכים חוטי משי. עדותי להם כי חייתים הם. אבל לבנת הפנים אשר לכל בעלי האומנות הזאת, הבאה להם מרוב שבטם כפופים כקרסים נטועים איש על מקומו, חלפה, וצבע אדמדם כצרבת קדחת מילה מקומה. מעבר מזה, אחוריהם אליי ישבו אנשים אשר פניהם לא ראיתי, אבל בקבוצות ראשיהם היו סבוכים רסיסים צנופים היוצאים מתחת המעצד לאות כחרשי עץ המה. באלה יושבים מהם, ולמטה לא שלטה בת עיני, וגם מכל המונם ושעונם בדברם יחד, לא שמעה אוזני אף מילה אחת. אבל, כפי הנראה, היו גם המה, אומנים חרשי יד, ועל פי נטייה טבעית ישבו אל השולחן לפלגות, איש איש לבני אומנותו, כאשר היו יושבים בבית הכנסת הגדול באלכסנדריה של מצרים. ואולם, בראש השולחן, על מיטה כבודה, ישב איש עול ימים, שיער זקנו כארגמן כמעט החל לצמוח, על עצמות לחייו הבולטות מעט שכנה עזות פנים, ובקמתי שפתותיו תקנן אורמה ומזימת לב. גם הוא שתה ויתגאש, ועל נקלה התבוננתי ואכיר, כי הוא היה ראש שיקורי אפרים אלה, הוא בעל המשתה. לחיים רב חיים, קרא ראש שיקורי אפרים זה, אל אחד החייתים העומדים על ידו. לשלום רב שלום, קראו כולם, וגם הסנדלר ענה עמהם, עד כי נאורו הנרדמים לכל הקריאה, וצליל הכוסות עלה מחדש באוזניי. אני שכבתי משומם על המראה אשר לנגד עיניי, ואבקש פשר דבר, ולא מצאתי. למה זה התהוללו היהודים האלה ביום אשר איננו לא חודש ולא שבת, וימשכו ביין את בשרם עד אור הבוקר? משתי חתנים איננו, כי אין אישה אחת נשקפת בכל הבית, והיה קלה וראותיה, והיה גלייזמר והבדחן אשר בלעדיהם לא תקום ולא תהיה חתונה בבני ישראל. ומדוע באו כל הקרואים, מלבד היושב בראש, כולם לובשים בגדי חול, עד כי גם נשארו בהם אותות מלאכתם, אשר עשו באמש בטרם בועם בית המרזח. שבתי, חשבתי, אולי סעודה של מצווה הם סועדים. סעודת סיום מקרא או משנה או גמרא. סעודת הבאת ספר תורה חדש להיכל. סעודת חנוכת בית המדרש ובית הכנסת, אשר אז יאכלו וישתו וישקרו עניי עמי לשם שמיים ולשם מצווה. אבל הסעודות ההנה אינן נקבעות בבית מלון אורחים, כי אם במקום קדוש בבית הכנסת או בבית המדרש בעצמו, שם על השולחן אשר לפני אדוני ישקרו וישחקו ויפזזו ויחרקרו ויעשו כל מה שליבם חפץ. אך אולי יום חג הוא לחבר קדישה? דימיתי בנפשי. הן הם הקדושים אשר בארץ המתעסקים בקבורת אחיהם, ומראיתם תמיד מוות וצרה. עין בעין,
ייתנו בכוס עינם כל הימים לפקח צערם. אך אין זאת, אמרתי לבבי, הלא בכל גלילותינו תחוג החברה הזאת את חגה ביום תתוו כסלב, וגם היא תערוך שולחנה במקום קדוש, בבית מדרש בכל עיר ועיר באשר הוא שם. עוד אני מחפש באמתחת מחשבותיי פשר הדבר הזה, והנה נפתחה הדלת. מהרתי להתהפך אל צידי השמאלית, ובעל המלון בכבודו ובעצמו בא אליי החדרה. הוא איש זקן, שער ראשו וזקנו כולו לבן, מעיל צמר ארוך עליו יורד עד קרסוליו. פעמיו נחבאו בנעלים צמודים אל רגליו, בשרוך עובר דרך אוזני הנעל ומאחז פני רגליו. ובתי רגליו מושזרים מחוטי צמר גפן לבן, היו בלים על עקביו ומטולאים בחוטי תחלת. אנוכי בעל הבית, התאמץ לשום לפניי בשפת אשכנז ברורה, וירם את מצנפתו מעל ראשו, ויתגרד בקרחתו ובגבחתו. יהודי אנוכי, חשתי לומר לו למען הוצא אותו מן הספק, שוון המעט ונשתוכח יחד, עד אשר יביאו את ציר החמים אשר ציוויתי לשפוט. לדברים האלה נפלה חיש מצנפת הזקן, אשר הוא מה מעט מידו על ראשו, והתקע את כפו אליי, ויאמר, שולם עליכם. עליכם השולם, עניתי בקומי ממיטתי, וישב על הכיסא, והוא ישב לאומתי על קצה המיטה. מאין תבוא ולאן אתה הולך? שאלני, ועל פניו תאוות חדשות חזקה מאוד. מבילנה אנוכי הולך, ומיהרתי לשוב לביתי עד יום השבת, והנה יצאה בעלת בית הדואר בזה, ותהי לסטן לי בדרך, כי לא תיתן לי סוסים לנסוע. הגידה נא לי, מה אעשה לה? האם אזעק עליה חמאס לפני שר העיר? כבר צבחו, קדמאי, קדמאי, ענני הזקן, ולא הועילה. כי זה גאון האישה הזאת, וזה כל רום ליבה, להראות את חיל ממשלת ידה על הנושאים. כי בחופצה ילכו, ובחופצה יעמודו, ואין פוצה פה ומצפצף נגדה. ושר העיר, ושר בית הדואר, כולם מאנשי שלומה, ומן הבאים בצל קורתה המה, ואינם רואים בידה מאומה. את כל אשר היא עושה, המה מסכימים על ידה. בלכו וכו באה השפחה, ותביא את מכונת החמין, ותעמידה על השולחן, ותשפוט את הכיור על כנו מלמעלה, ותעמיד את הצנצנות הריקות, ואת משמני החלב, ואת קנה הדבש, ותצא. סוף הקטע הראשון של פרק ב' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יוד למד גורדון. פרק ב', קטע שני, בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט, עומרי לרנאו, מבשרת ציון. רטוב מרסיסי לילה, וסבה נדודי מן הדרך אשר עברתי בכל הלילה, ושינה בעיניי לא ראיתי, מתקה לי משקה ארץ סינים זה אשר גמתי, מכל נהרי נחלי דבש וחמאה. בתחילה דימיתי כי אגיח ירדן אל פי, אבל רק עיני האדם לא תסבענה, וגם הנפש לא תמלא. אך קיבתנו קטנה כמלוא כף איש, וכמעט באו בי שתי צנצנות מים חמים, נח צמאוני מזעפו ונפשי שקטה, ואחל לקח הדברים מבעל הבית היושב ממולי. הגידנה לי, מה פשר המשתה והמרזח אשר היה בביתך בלילה הזה? האם את ביתך נתת לאיש?
לא אנוכי חגותי את החג הזה, כי איש אחר הקדיש קרואב בביתי, ואנוכי פיניתי להם החדר הלז חינם אין כסף, בעבור ישברו מאיתי אוכל בחסף, ויין נסיכם אשר מסכתי. ומי האיש ההוא, ומה פשר הקרה הגדולה אשר יכרה בבית זר? היום הזה יום ועד הוא לנו, החל הזקן לספר. היום יבחרו מקהילתנו ראשים על הציבור. ומה ליום הוועד עם בית המשתה? נכנסתי לתוך דבריו, כי ניחשתי אל מה ירמזון מלאו. האיש אשר כוח לעמוד בראש העדה, להתייצב לפני השרים, לדבר על עמו, איש שונא בצע אשר יעסוק בצורכי עדתו באמונה, לא בעבור בצוע בצע, ואשר יפיק רצון בעיני ההמון יותר משאר יחיו, הוא הטוב, אותו יבחרו וטוב להם. ומה להם ולשוחד דברים, או למאכל ומשתה? האם ידע ההמון את אשר ייטב לו? ענה הזקן בחוכמת בעל ניסיון. הנה זכות הבחירה רובה בידי ההמון. כל איש אשר לו בית קטן, מחירו 300 זהובים, או שדה, או מגרש בעיר, יש לו חוות דעת לקרב או לרחק. וההדיוטים, כילדים קטנים, לא ידעו מאוס ברע ובחור בטוב, כי אם יתאמו את המתוק לחיקם, אף כי יהפוך למרורת פתנים בקרבם באחרית הימים. ההמון מחסרון דעתו לא ידע את ערך הדבר הגדול הזה אשר מסרה הממשלה הנדיבה בידם, לבחור להם את פרנסיהם ומנהיגיהם מקרבם, בחפץ עצמם. ותחת לשים עליהם אלופים לראש, אנשים מיחידי סגולה אשר היו מנהלים אותם בדרך הישרה למחוז העושר, כאשר אדוני דובר, היו יהיה הדבר הזה כשחוק וטיול הילדים בעיניהם. והאיש אשר ירבה להאכילם ולהשקותם בלילה לפני יום הוועד, ולתת גם גירות אחדות בידם, הרי זה משובח, ואותו יבחרו עליהם לראש, אף כי הוא אחד משפלי הערך, חסר לב ונלוז דרך, ובאחריתו נבל יהי, וכן נחש ישוך וישופם עקב. יש בבני עמנו רבים אשר אף כי לא למדו מאומה, ואינם מגודלים בנעוריהם, וגם לא ישרה נפשם בם בלכתם אחרי ביצעם, ובכל זאת רוח חוכמה חרישית נוססה בם לדבר בסום שכל ובדעה ישרה מכל אשר נעשה תחת השמש. ובייחוד נמצאים כאלה בין בעלי המלונות, הרואים יום יום אורחים שונים מכל קצות הארץ, עוברים עליהם כבני מרום, איש איש ומנהג מקומו ומעשיו השונים בידו. לקהל חכמי ניסיון כאלה יחשב גם בעל מלוני זה. ומדוע לא יתנגדו להם תושבי העיר היותר חכמים ונבונים מהם, ויבחרו להם איש נבון כאשר עם לבבם? כמה הם האנשים חכמים ונבונים בערך לעומת אנשי ההמון? הלא כמוהם כעין. ומה גם כי על פי הרוב לא לחכמים לחם, אף כי בתים ושדות, ואין להם זכות ופתחון פה בתוך העדה. ראינה גם ראה, למשל, פה בעירנו פונדלווה יש כמה וכמה אנשים חכמי לב, יודעי הליכות עולם, נשואי פנים ומדברים צחות בשפת ארצנו. אבל האותם יבחרו? מן התושבים בעירנו יש 52 אשר זכות להם לבחור ולגלות דעתם.
12 מהם אנשים אגונים, והמה נחשבים לבחירי העדה. וה-40 הנותרים מהמה חייתים, רצענים, חרשי עץ, חרשי אבן, עגלונים, וכדומה להם מבעלי המלאכות, רובם בני בלי תרבות ולא ידעו הליכות עולם, ואינם רואים את הנולד. ובבוא הוועד יד מי רמה, האם יד המעטים והמגלים דעתם על פי יושר ליבם וחוכמתם, או יד הרבים אשר כל חוכמתם בגרונם ותורתם בתוך מאיהם. בין אלה העומדים להיבחר מחר, נמצאים אנשים שניים אשר אינם שווים לשיטם על כלבי הצון. האחד מהם בן אחד מעשירי עירנו. אביו היה איש לא לומד, אבל זקן הולך במישרים, ויהי נשוא פנים בעמו. ובנו זה, מימי ילדותו היה פרא אדם, וילך שובב בדרך ליבו. כל ימיו בילה בקיץ לרחוץ בנהר ולסוח בשדה, ובחורף לשחק בשלג ולהחליק על פני הקרח. ובגודלו כן גדלה רעתו, ובימינו רב היה רק צחוק הקרתי שעשועיו, עם הקדשות יפרד ויעס כל תועבה. ואחרי נשאו אישה וימות אביו, גזל גזל אח ויוצא מפי אחיו ואחיותיו את חלקי ירושתם ביד רמה, ויעס עושר ולא במשפט. ולמען כפר על חטאת נעוריו, ולהשביע נפשו השוקקה לכבוד ולעושק, החל להתעסק בצורכי ציבור, וזכות אבותיו מסייעתו להטות לב העם אחריו. השני, רע הראשון וגבר עמיתו. אביו מת בבית האסורים, ואימו באמבטי עברה. והוא התגלגל כל ימי ילדותו באשפטות השווקים, עירום וחשוף שט. בגודלו מצא לו עבודה תחת יד מוכסה היין, ויהי לשומר בבית משרפות היין. שם גנב וגם כחש וגם שם בחיליו עד אשר גירשוהו. ומעין עבודה נועץ להיות לראש לציבור. אמש, עשו שני האנשים האלה משתה גדול לכל בעלי הבתים אשר יש להם חוות דעת ביום הוועד, והיה בהיבחרם למנהלי העדה, ואספו 77 על אשר הוציאו, ובוחריהם ינקטו בפניהם וינהמו באחריתם, כי אספו אל חיקם נחשים צפעונים ונשכו אותם לבלי הרפה. דברי הזקן הזה, אשר גם הוא לא למד חוכמה ודעת בנעוריו, אבל למד חוכמתו זו בחור עוני בבית ספר הניסיון, ירדו עד חדרי בטני. כן הדבר, אמרתי אני בשברון לב, בכל מקום אשר נעמוד ונביט משם אל עמנו, נראה אותו ברע, ואין עוזר ואין מושיע. בסום עליהם אלוף לראש, איש נוכרי אשר לא מקרב אחיהם, הלא מעמדם מורם מאוד. ובתת איתותם בידיהם, הלא רעתם עוד רבה ואסונם כבד, כי מחסרון דעתם לא יוכלו לכלכל דבריהם במשפט, ויקחו את הגחלת תחת הזהב. אהה, עמי, עמי, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מדי דברי ישב הזקן תפוס במזימות ליבו, ורוחו הייתה מרחפת על ים הצרה המפקה לבני ישראל ממקור מושחת זה. וגם אנוכי דוממתי, ושיוויתי בנפשי את כל התלאה אשר תוכל למצוא עידה שעננה יושבת לבטח, לרגלי רועה אבילי, הבא ונוטל את השם באגרוף רשע
ובתחבולות מרמה. רגעים אחדים העריכה הדממה, וטיפח בנו רוח כהה ומחשבות עצבת, שכולם היו מתאימות עם עת האשמורת האחרונה, אשר בה נדברנו עם אור הכיפאון אשר הפיץ הנר הקטן מסביבו, ועם כל ענות חלושה אשר השמיע הסיר המרתיח רתחיו, ככל המדבר מטבורו. היינו כחולמים בהקיץ. אבל מדוע לא תשתעתה צנצנת אחת עם עדי? שאלתי את בעל המלון הדובר בי למען הסיעו לדבר אחר. בעל המלון הסיר את מכסה החלון ויבט ויאמר, לא אוכל עוד שתו, כי כבר עלה השחר, והיום הזה יום צום לי, יום מות אבי ז"ל. לדברים האלה נאנח הזקן הנחה שוברת חצי גופו, ולמען ירווח לו, פתח את קרסי מעילו, אשר היו מחוברים על קריסו בלולאות, ויער לו תלית קטן של צמר יורד על עד הברכיים, וחוטי הציצית כפולים שמונה מגיעים עד הקרסוליים. עוד מעט רגע, והזקן מהר לצאת, כי נחפז ללכת לבית הכנסת, לעבור לפני התיבה. וגם אנוכי התפללתי תפילה קצרה, אחר סגרתי בעדי ואשכב על מיטתי, רגעים אחדים חשבתי על אודות אשתי וילדיי, עד אשר נרדמתי ואישן. סוף פרק ב' של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת י' למד גורדון. פרק ג' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ג' תרדמה נפלה עליי אחרי הנדודים אשר סבעתי כל הלילה, ותפרוס רשתה על כל שרעפיי בקרבי ועל כל חושיי בי, ויהיו כולם כאסורים. חושיי שבתו מכל מלאכתם, ובכלי מחשבתי אין רעיון נפרץ. דמי נעשה אב, ויכבד לי לשאוף רוח, וכל נחרותיי נשמע מזרות אימה. שעות אחדות עברו עליי במעמד שנת מרמית הזאת, שהיא יותר מאחד משישים במיטה. ומעט מעט החלו חושיי להינער, ודמי ומוחי לפעול פעולתם. ובעל החלומות בא וילחש לי באוזניי, ויעבר היטולים ומחזות שווא על פני דמיוני. בחלומי, והנה קפצה לי הארץ, ואנוכי רוכב על כנפי רוח, ועובר על ההרים ועל הגבעות, על האפיקים ועל הגאיות, וליבי חרד ונע כנוע עלה נידף במרחב אין קצה, וגיבי יבקש למצוא מנוח לו על מעווה האדמה, אבל אנוכי ניסה תמיד בעמק אחור, על הרי נשף, בין סלעי מגור, בין אבני אופל וצל מוות. ארומם ואינסה מעלה מעלה, אקב לאור ואין, ונפשי ברעה תתמוגג, ובשרי ייבול וידק, כאילו יהפך לרוח. פתאום נבקע כשחר אור יקרות לקראתי. ויקרא, והנה שני נרות דונג דולקים במנורות כסף, ולפניהם דמות כמראה אישה אותה אור כסלמה. ויקרב עוד, ואקיר, והנה יונתי תמתי, עומדת ומברכת על האור בליל התקדש שבת, ותוחזני דומם בזרועותיה, ותחבק לי, ותנשק לי. ושתי בנותיי הרכות והענוגות רקדו לקראתי, ואנוכי לקחתין על זרועותיי, ואמהר לפתוח את אמתחתי,
ולשים לפניהם פטורי ציצים ומקלעות בפקעים וכל מעשה צעצועים אשר הבאתי להנה. והנה סבוני בעליצות להודות לי, ואנוכי הושטתי ידי להן לנשק לי, ויהי בהושיטי ידי, ותפגע בצלעות המיטה אשר אנוכי שוכב עליה. ומפגע רע זה נבהלתי, ואיקץ. והנה אין אשתי ואין בנותיי אמי בבית. אבל מעשה צעצועים, משחקי הילדים, מסודרים באמת לפניי. כל עצי ברושים קרוטים, קרני פוך, בורית ונטר, מסרקות פיפיות, עץ עדה וצמיד ודומיהם. נפלתי למראה הזה, והפקח את עיניי להתבונן עליו היטב, והנה נגלה לפניי פתרון החלום. בשוכבי לישון שמתי פניי אל הקיר, ועיניי באו מבלי דעת לנוכח החריץ אשר עשיתי לי בבוקר בין קרשיו, ואת כל אשר ראיתי עתה בהקיצי, אסור נעשה באמת לנוכח עיניי בחדר השני. בחדר השני שינו כל הדברים את פניהם. השולחן הארוך, אשר חביות לו קרעיים, נעלם. ויבוא שולחן אחר, קטן, רבוע, צבוע אדום תחתיו. את מרצפת הבית תטעו במטטה ויזרו על פניה חול לבן. על הכיסא אשר על יד השולחן ישב אציל פולני, בעל בשר ובעל חותם, ולפניו על השולחן עמדה צנצנת זכוכית לבנה, מלאה יין שרף, ירקרק אדמדם, ופתותי לחם תבולות במלח על ידה. עדות להפולני ההוא, כי הלחם היה התפל, והיין העיקר, וכבר היה לו משתי מעלייה. גם הכרת פניו ענתה בו, כי כבר היה יותר מבין 40, אף כי חזותו מוכיחה עליו שלא הגיע עוד לבינה. במקצועות החדר בירקתיים, שמה עמד על ברכיו איש יהודי גלוי ראש, ולפניו על הקרקע תנה מלא סחורות יד, ומשם יוציא ויערוך לפני האציל את כל מערבו אחד אחד, ובמהירות רבה ובענבה גדולה ויתירה, יוציאם מגיליוני חתולתם אשר הוכתלו בהם, וישוב ויחתלם כאשר לא ימצאו כן בעיני האציל. והאציל ישב על כיסאו כשר צבא בגדוד, יגמה מן הכוס המלא אשר לפניו, וינענע ראשו ימין ושמאל, לכל דבר חדש אשר יוציא הרוחל מסל הסחורה אשר לפניו, לאמור, אין נפשי אל הדבר הזה. לא ידעתי אם כבר שעות רבות התאכסן האציל בחדר ההוא, ומתי בא אליו היהודי הרוחל. אבל את זאת ראיתי, ככבר מילא תורים רבים על הרצפה ברוב עזבוניו השונים למיניהם, והעומד על המקח עוד לא קנה דבר. יש אשר לא תמצא הסחורה חן בעיניו, ויש אשר ימצא את מחירה רב משוויה. חי אני, כי בפעם הזאת תפיק סחורתי זאת רצון מאתרום הוד כבוד אדוני, קפץ ונשבע היהודי, ויגש אליו נענה ושכוח, ויוציא ממעטפתה מקטרת עץ הבנים, מצופה כסף מרוקה. את זאת אמכור לרום כבוד הוד אדוני, וליקר תפארת גדולתו, במחיר אשר קניתיה לנפשי. חי נפשי, כי לא אסתכר פרוטה אחת. ומה מחירה? שאל האציל מרחוק, מבלי געת ביד. כה ייתן לי אדוני וכה יוסיף, הוסיף הרוכל להישבע, כי עוד אוזיל מן המחיר אשר שילמתי עבורה, יען כי נצרח לי כסף תמורתה לצורכי סעודת שבת. ומה המחירה? שנה הפועלת שאלתו. 10 זהובים, הוד
תפארת אדוני. גש, הלאה, יהודי ארור, גער בו הפולני. אבל היהודי לא ניחת מפני גערתו, וישוב ויפצר בו. ובמה יתרצה אדוני אל עבדו? זהוב אחד אתן לך במחירה, אמר האציל בנחת ובקורת רוח. לא אוכל, אדוני האדונים, חי נפשי, לא אוכל. נאנח היהודי, וישוב אחור, ויגלום את מקטרתו בגלומי הנייר כאשר בתחילה. פעמיים שלוש נשתנה המראה הזה לנגד עיניי. היהודי הראה להפולני את כל בית נחותו, ונפשו לא קצרה בעמלו, ושפתיו לא נלאו מלהישבע כל השבועות האמורות בתורה. והאציל לא בחר לו אף דבר אחד מכל ההמון הרב, ויחרף ויגדף אותו ואת כל מערכות ישראל, עד אשר קצה נפשו בכל המקנה והקניין ההוא, ויגרש את החנווני מעל פניו. כצאת החנווני מעט פני האדון הפולני, זכרתי את החלום אשר חלמתי, ואת שברו, ואשים אל ליבי לקנות מעט החנווני דבר לשמח לבב בני ביתי כשובי, ולתת גם שכר לחנווני על עמלו אשר עמל בדי ריק אצל הפולני. ומה גם בשומעי מפיו, אם אמת ואם שקר, כי נצרח לו הכסף לצורכי שבת. חנווני, קראתי אחריו על סף חדרי. רגעים אחדים התמאמה החנווני בטרם בואו אליי חדרה, וכפי הנראה שאול שאל בתחילה את פי בני הבית מי ומה אנוכי, ומאיזה עם אנוכי. כי היה מאנשי שחץ ולא עסק בפרקמטיה, אלא אם כן ידע מי עוסק עמו. הנני כי קראת לי, אמר בבואו חדרה, ויסגור הדלת בעדו. ראיתי את סחורתך, כי נמצאו בה דברים טובים. הווה, הראה נינה את חנותך, ודבר מה ישר בעיניי וקניתי לי. הרוכל העמיד את צלו על הכיסא ויגלהו. ואבחר מן הבא בידי, מנחה לבני ביתי, קרן פוך לאשתי, ושני אבנתי אור, ובראשם קרסי נחושת כלל, לשתי בנותיי. ואשאל למחירם. ארבעה זהובים ו20 גדולים, חרץ הרוכל משפטו. האם לא די יהיה ארבעה זהובים לבדם? הוצאתי מפי בדרך שאלה. מה רב אמר לעשות מקנה וקניין עם איש יהודי? ענני הרוכל קשות בעוז פניו. זכרתי את מסעו ומתנו עם הפולני ושחקתי בליבי. מהרתי לתת לו את חפצו, וישלחהו מעל פניי, ויצא. הוא יוצא, ויפגשהו איש יהודי אחר, וישאלהו בקול רם, עד אשר שמעתי גם אנוכי את דבריו. מי ישכון בחדר הזה? איש יהודי, ענה הרוכל בחופזו, ויעבור על פניו. רגע אחד נעצר האורח החדש על יד הפתח, ויסר כיחו וניעו, ואחר פתח את הדלת לרווחה, ויבוא חדרה. איש יהודי זה הבא עתה אל חדרי, היה לבוש בגד צמר שחור, מגיע עד נעליו המגוהצים. על ראשו שכנה כעננה מגבעת רחבה ועגולה, ולה כנפיים כחנכי החסידה. זקן אב הקיף את לחייו כיער בציר, וירד על פי מידותיו עד חזהו, ותחת זרועו החזיק ספר, גודלו כחצי העלה לאורכו. ומבין עלי הספר הוציא את ראשו החד את עופרת, קרות, ומתוקן לכתוב בו. האיש הזה המוזר לי נתן לי שלום, ואנוכי החזרתי שלום. ישב נא אדוני, אמרתי לו בסבר פנים יפות, כי חזותו הוריחה עליו, כי איש הגון הוא, ומה חפצו בביתי אליי? האיש ישב
ויען ויומר, שליח ארץ ישראל אנוכי, וזה שנתיים ימים אנוכי נודד בחוץ לארץ, לאסוף נדבות מכל איש נדיב לב, הירא וחרד לארצנו הקדושה. האם אדוני בנפשו היה בארצנו הקדושה? שאלתי בתאוות ליבי, ועיניי נחו על בגדיו המוזרים הבלתי נראים בארצנו. לא זכיתי לעלות בנפשי לארץ הקדושה, אבל השדר הבא מירושלים חלה את רגליו, ואנוכי קיבלתי על עצמי המצווה ללכת ולסובב מעיר לעיר, וכבר זכיתי לקבל מכתב מראשי הכולל הוד, כתוב לשמי ולזכרי. ויפתח האיש את ספרו לפניי, ויראני הסכמות הרבנים וגדולי הדור, חומרים חומרים, ואחריהם חתימות עשירי העם, מכל הערים, עיר עיר וגביריה, עיר עיר ונגידיה, ואחריהם רשימות כסף הנדבות אשר נתנו לו למאות ולאלפים, כסף רב למאוד. ואשאל את הקובץ בתום ליבי ואומר, ומה תעשו בהמון הכסף אשר תקבצו אחד אחד מאלה עניי הצון בית ישראל בכל ארצות פזוריהם? בית תלמוד תורה חדש נקבע לנו בירושלים, במקום קדוש בקרבת הכותל המערבי. ומה תלמדו בבית ההוא לתלמידים? מה נלמד? שאל האיש כמתפלא על שאלתי. האם לא תדע, אדוני, מה ילמדו תלמידים בבית תלמוד תורה? גמרא ופוסקים וכדומה. ומה תהיה אחרית התלמידים האלה אשר ילמדו גמרא ופוסקים וכדומה? אחריתם כאחרית שאר הלומדים היושבים לפני אדוני ומקדישים עיתותם לתורה. טוב מאוד, אבל במה יחיו הלומדים האלה את נפשם ואת נפשות ביתם בגודלם ויהיו לאנשים? מה יאכלו ומה ישתו? כאשר נחיה אנחנו את נפשותינו אנו, בנדבות אחינו יושבי ארצות אחרות, ובצדקת פזרונם, ישראל רחמנים בני רחמנים הם, וחי אחיהם עמם. אם כן, איפה תסבבו את הארץ ותקבצו נדבות בעבור גדל עניים ואביונים, אשר ישובו להטיל את עצמם על הציבור, ולאסוף נדבות, ולגדל עניים ואביונים כמותם, וחוזר חלילה. ומדוע לא תלמדו את בניכם אומנות? מה, ותורה תשתכח מישראל? הס מלהזכיר. אבל הלא, לא כל בני אדם שווים בדעת. יהיה שנולד בכישרון ודעת, יהיה חלקו בתורה. ואשר אין רוחב בליבו לקבל דברי תורה, ילך וילמד אומנות ויפרנס את אחיו. גם תופסי התורה יוכלו על נקלה ללמוד איזה אומנות נקייה לפרנס את עצמם, כאשר עשו כל חכמי ימינו הראשונים והאחרונים. לא לזאת יעזוב איש את ביתו ואת נחלתו בחוץ לארץ, ויעבור אורחות ימים, ויישא כל תלאה וכל עוני בעבור לעסוק שם בדברי העולם הזה, ולעשות את בניו הדיוטים. הלא על אדמת קודש הם יושבים, וכל רגע חייהם קדושים הם לשמיים. אף רגע אחד אסור לבטל מדברי תורה, ואשר לא ידעו ללמוד, יקראו מזמורי תהילים ויתפללו על קברות הצדיקים ובהר הקודש בירושלים. ראיתי את פני האיש הזה, והנה איננו משגה, כי אם שוגה. ואני עליו במו ראשי ואומר, אם רבבות רוטשילד ומונטיפיורי לא העילו להוותכם, אם עמל אלברט כהן ודברי פרנקל לא פקחו עיניכם, אנוכי מאין ודבריי מאיפה. לדברים האלה פתחתי כיסי, ואתן לו את נדבתי, ויצא מאיתי בשלום.
כצאת הירושלמי מאיתי, שמעתי כל אישה מדברת אליי בפתח שער העיתון. האם איש יהודי יגור בחדר הזה? איש יהודי, ענה הנשאל. האם יש תקווה למצוא מעיתון לדבר? יש ויש, גם אותי לא שלח ריקם. שחקתי מעט על השיחה התמה הזאת אשר שמעתי פתח החדר. והנה, שתיים נשים באות, פרופות ורעולות כערביות. סדין כפול יסוב כחרכובת ראשן, ואגודתו על המצח יסודה. מתחת אוזניהן תצאנה שתי כנפי רדיד לבן כחנפי יונה, ועל גרגרותיהן יורדים ענקים ונטיפות, לאות כי עשירות הנה. וסדין לבן כיריעה שלמה, כיסה את לבושיהן מן הראש עד כף הרגל. האחת מחזקת מטפחת באגרופה, כפולה כעין כיס. בבואן העמדתי את פניי ולא שחקתי עוד. מה תאמר נפשכן, נשים כבודות? שאלתי. נדבה נבקש להכנסת קלה. אנו שתיהן בבת אחת. להכנסת איזו קלה? בתולה ענייה יתומה מאימה, ואבי היושב בבית המדרש הגדול ולומד, אין ידו משגת להסיעה לאיש, וכבר הגיע לפרקה כי מלאו לה 18 שנה. ולמה תמהר הנערה הענייה להיות לאיש? מדוע לא תבקש לעבודה בבית אחד העשירים? בת טובים היא. אבי אמה היה רב גומפל הצדיק, מיקה קרוזישק, ודודה היה 18 שנה שמש בית הכנסת בעירנו, ואחר כך נעשה שדכן מדיני, וחרפה הילה להיות לאמה. ומי הוא החתן אשר טרטן לה לבעל? נער לומד בבית המדרש הקטן, למדן מופלג, בקי בגימל מאות דף גמרא. לא אתן לכם מאומה, הייתה תשובתי הקצרה והנמרצה. הנשים יצאו בפחי נפש. בתיתי נדבתי לשליח ארץ ישראל, הייתי בעיניי כמשליך כספי לצרור נקוב. אבל לתת כסף לנשים ההנה נחשבתי לי כעוזר לרעה, וכמסייע ידי עוברי עבירה. ובכל זאת ידעתי כי רבים הם בבני ישראל אנשי חסד, המחזרים על הבתים ועל החצרות, ומאספים כסף רב למצוות מדומות כאלה. ויש גם קופות רתוקות אל הקיר בבית המלון, ויש חברות וגבאים ופרנסים ושמשים המתעסקים במצוות כאלה. לקחת ממון ישראל מן הקופה ולהכניס קלות עניות לחופה, לחיות זרע ולפרוץ פרץ בעבור הרבות עניים בישראל, ויקוים בנו מצוות האל, לא יחדל אביון מקרב הארץ. סוף פרק ג' של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת י' למד גורדון. פרק ד' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עמרי לרנאו, מבשרת ציון. אחרי צאת שתי הנשים מחדרי, הבטתי על מורה השעות, והנה כבר עברו 3 שעות אחרי חצות היום, ועוד אוכל לא בא אל פי כל היום. קראתי לנער המשרת, ואצו לערוך לי שולחן. ויביאו לפניי נתח בשר ממולח נע, ובשל מבושל במים. הגשתי את הכף אל פי, וריח אשן עלה באפי. העליתי את הבשר במזלג, והנה שערות ארוכות יסתרעו עליו לאורכו ולרוחבו. ואבין כי כבר סרקה השפחה את ראשה לכבוד השבת.
בגועל נפש משכתי ידי מן הארוחה הנמבזה הזאת, ואוכל את כיכר הלחם החם עם האבטיח החמוץ אשר הביאו לי לפרפר את הבשר. אחר הביאו לי צנצנת שיחר, ואוכלהו בלוויית פת טבול במלח. ותנעם ארוחת הירק הזאת לנפשי הרעבה, כאשר ערבה שנתי על המיטה הקשה לעבריי היגעים אשר נקפו בדרך. תבלין אחד יש לו לאדם לטבל את מאכלו, ורעב שמו. מדי אוכלי שמעתי את האציל הפולני עוזב משכנו בחדר אשר על ידי, והולך לו למסעיו, אחרי נקום בעל המלון ממנו את נקמת הרוכל המחזר בעיירות, כי לקח ממנו מחיר יין השרף הירקרק, כבעד יין ישן של עין שנים. ושאה שיבולת שואל אשר נתן לפני סוסיו, צמחה ברגע קטן, וטס עוד חצי שאה, כי היה השיבולת שואל רטוב במים. ונער המשרת אשר פני האציל הוא הרכב המוליך את סוסיו, לקח חלקו ברווח, דג מלוח ורבע הקו שיחר, למען יעיד לפני אדוניו, כי האכיל לסוסיו שאה וחצי. ראיתי ואתבונן כי בבוקר התראה בעל המלון לפניי לא בעצם מראיתו, כי אם התחפש וישם מסווה על פניו, למען הפיק רצון ממני, בדרך האנשים הערומים היודעים להלוך עם כל החיים המהלכים תחת השמש. וחוכמת בעל המלון הייתה אורמה או חוכמה של מה בכך, הנוסדה על הניסיון, וצדקתו ויראתו הייתה קיימת כל עוד לא נגעה עד הכיס. אבל באבון ביצעו לא עמדה חוכמתו, ובעד אגורת כסף יראת שדי יעזוב. אולם, כפי הנראה, היה מלון אורחים זה אהוב וחביב בעיני הנושאים, או כי היה בעל המלון בעל מזל. אחרי כן הודעתי כי לא היה במקום ההוא רק מלון אחד, והמלון ההוא היה מונופול בידי מחזיקו מאת אדוני המקום, ורק לא לבדו ניתנה הזכות לפשוט סלמות הנושאים, ולהפוך עוברים בטח לשבויי מלחמה. כי לא נמשכו רגעים רבים מרגע צאת האציל, והנה אורח חדש בה, אורח הגון ונכבד, כי ראיתי את כל בני הבית חרדים לקראתו. מי זה בא? שמעתי אלו לאלו לא שואלים, אלו לאלו ממללים. המגיד! איזה מגיד? המגיד מפיפקביץ', המגיד מפיפקביץ'. רגעים אחדים היה כל הבית כמהפכה, כי עזבו כל בני הבית איש איש מלאכתו, ויצאו להקביל פני רבם, ולהסתכל בצלם דמות תבניתו. השפחה יצאה בידיים מלוכלכות בטיט עד הפרק, כי החלה לטוח את פי התנור. והמשרת עמד ופיו פתוח, ובידו המטטה אשר יטטה בו את הרחבה שלפני הבית. גם הנשים השכנות, נערות וזקנות, מהרו הלום לכל הקריאה, והמגיד נזהר שלא לעבור בתוכן, ויעבור על פניהם בעיניים שחות, לבלי יביט על אישה. היבטתי בחריץ הכותל, וראיתי את המגיד יושב על כיסאו ומנגב ידיו באלונטיתו, ומברך בכל רם מילה במילה ברכת אשר יצר, ומתיז היטב מילות נקבים נקבים חלולים חלולים, למען דעת כל עם הארץ, כי זה לא כבר הטיל מים או הסיך את רגליו.
ובעל המלון ומשרתיו, וכל הניצבים עליו, עומדים כפופי קומה לקראתו, מקשיבים לקולו. ככלות המגיד להסתפג, תחב את אלונטיתו בנחת ובדממה דקה לתוך חיקו אשר בבגדו מאחוריו. מידי האווירו עין מבקרת על כל הניצבים עליו אחד אחד, אז החלו כל האנשים הנועדים שם לתקוע כפם ולקרוא לו שלום עליכם. ואחר ברחם אותו בשלום, החלו להשתמט אחד אחד, ולא נשאר בלתי עם בעל המלון ומשרתו. קרא לי איש עברי עושי קובעות, נשמע כל המגיד מדבר, כי צריך אני לקנות כובע חדש לכבוד שבת. המשרת יצא, והמגיד שם פניו אל בעל המלון, ויאמר, הידעת את ארבעת הנערים הלומדים בבית המדרש החדש דפו, את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מאחה? ידעתי, דיבר בעל המלון רטט, גם זה הנער מאחה אוכל ביום השבת הזה על שולחני. כי אתה לך וקרא את ארבעתם אליי הלום. בעל המלון יצא. אמן הכובעים בא ראשונה. בעשרת אצבעות ידיו תלו כובעים רבים, וכובעים בתוך כובעים, ועוד כובעים אחרים בנרתיקי נייר, תחת אצילי ידיו. המגיד בחר לו כובע חדש מן המובחרים שבהם. מה המקחה? שאל. שמונה זהובים פוליש, ענה האמן. בליל מוצאי שבת, אם ירצה השם, תבוא אליי על שכרך. האמן יצא, ויפגשהו אמן כובעים אחר, אשר איחר לבוא. ומה, ההסתכרת? ההרווחת מאומה? שאלה הוא. לא הרווחתי מאומה, ענה הראשון. נתתי לו במחיר העולה לנפשי. רב לי הזכות, כי ינוח כובעי מעשה ידיי על ראש הצדיק. עושי הכובעים התרחקו, ויבואו ארבעת הנערים הלומדים. ארבעתם יחד תקעו כפם בכף המגיד, ויקראו לו, שלום עליכם רבי. המגיד העביר עינו על פני כל החדר, ויפן כובחו, ויר כי אין איש מבלעדי ארבעת הנערים, אז פתח את פיהו ויאמר, מה נשמע פה בעירכם? הגידו נא לי, על מי אדברה ועידה ואוכיח דרכו על פניו? פרעות בישראל, נתנו כל הנערים יחד עליו בקולם. המינות רחמנה לצלן מתרבה, האפיקורסים יציצו בעיר כעשב הארץ. תורה מונחת בקרן זווית, וכל מן דעסקין באורייתא ללעג ולכלס כל היום. מה ראיתם הם העושים? מהרו ספרו לי. בבואי לאכול יומי בבית הנגיד החדש, ובשבתי אל השולחן בבית המטבחיים, היבטתי בעד הפתח הפתוח, וראיתי בני עלייה, מבני עשירי העיר, יושבים והוגים בספרים קטני הקומה, מראיתם כספרים חיצוניים. אך אולי ספרים קדושים המה, הקשה המגיד לשאול, כי באבונותינו הרבים הדפיסו עתה גם גמרות בשיעור קטן כמו ספרי מינות. רבי בצלאל, גבי בית המדרש, לקח חתן לביתו, והוא אפיקורס גמור ומין מוחלט, החליט גחם בפנים נזמים. ומה מעשיו? האם בגדי אשכנזים הוא לבש? חלילה. או אם את זקנו הוא מגלח? הס מלהזכיר. אבל בימים נוראים שעברו, ראיתיו מתפלל מתוך מחזור שנדפס בברלין. מחזור ברליני, קראו כולם בשיממון. חי נפשי, מחזור ברליני,
בצאתו החוצה ניגשתי ואביט במחזור כובחו וערה כי חציו עברית והחציו לשון אחרת, לשון חול. בין תקיעות השופר נשמטו תפילות יהי רצון וכל השמות הקדושים מחוקים. השמות הקדושים שאינם נמחקים? שאינם נמחקים ואינם נקראים, מן השמות פצפציה, שרשיה, טרטיאל, פספסים, דיונסיס, ושאר איתם, אין זכר מהם, אין גם אחד. המגיד פרס כפיו ויגאה כשור פר, אוי לאוזניים שכך שומעות. ובבית החנווני אשר אני סועד שם ביום השבת, אמר טבח, סועד גם נער אחר, ההולך בשקולס על הפתקר. כובעו ובית צברו עשויים מבגד אדום, וכפתורי מעילו נוצצים מעין נחושת כלל. האם גם בשקולס ישלחו אליהם? לא איש אחד ולא שניים, כי אם כעשרת בעלי בתים הלבישו את בניהם מלבוש נוחרים, ויתנו אותם אל הקלאסן. המגיד החריש רגעים אחדים, כאיש אשר אינו מאמין למשמע אוזניו. מחר, מחר, אמר באחרונה, ויאור ממחשבות ליבו. מחר חג לאדוני. אריע אף אצריח עליהם, אשלח דברי וארפם. ואתם הלא תדעו את אשר עליכם לעשות. שם אל הנערים פניו. אתה טבח תעמוד בין העמודים, גחם על הבימה, תחש על יד הפתח, ומאחה תשב אל השולחן אשר החייתים יושבים שם. והיה בהרימי קולי ויקרא, בחו אחי, בחו! או כי אפתח את פי ואקלל ואחרף את מערכות החטאים האלה בין נפשותם למור, רשעים וחטאים, שובו בתשובה, שברו לבבכם הערל. אז תעבטו את פניכם ותתנו בבכי קולכם, קול גדול ולא יסוף. ותאירו ותעוררו את לבב ההדיוטים אשר מסביבכם לעשות כמעשיכם. והיה בבכות גם המה, אז יבכו כל בני ישראל הנועדים, כי איש איש בוש מחברו. אבל על מה יהיו נטבעים אדני דרשתך בפעם הזאת? שאלו שניים מן הנערים. אעשה מספד על מות הגאון, אב בית דין דקק לא פטניצה. הלא אין מספידין בשבת, הרהיב הנער תחש את נפשו לשאול. משום עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. אבל הלא הרב דקק לא פטניצה, מת זה שנים רבות, בטרם עוד נולדתי. אין דבר, צדיקים מרכבתו של הקדוש ברוך הוא, ומיום שחרב בית המקדש, השכינה שורה רק על צדיקי הדור. וכשם שחייב כל אחד מישראל לספוד בכל שנה ושנה על חורבן בית המקדש, כך הרשות בידינו לספוד על מיטת הצדיקים, אף על פי שכבר מתו. אתה באתי מעיר לא קישוק, ועשיתי שם הספד על רב פאפה, וכל ההמון הרב נמוג בדמעות, ואנוכי יצאתי משם כבד בכסף ובזהב. ומה יועילנו זה? העיז תחש בפניו. לך הכסף ולך הזהב. ואנחנו? מה? קרא המגיד ברעש וברוגז. אתה עודך מחזיק בעזותך, ואינך מכיר טובה לי, ותשכח כי אנוכי פדיתיך מיד פרנסי עירך העריצים, והצלתיך מכף החוטפים אשר אמרו לקחתך לעבודת הצבא, ויקחך עירום ויחף לבית המדרש, ואכילך, ועל בשך, ואנילך, תחש, ואתה עדיין עומד במרדך. פני תחש
אדמו כאורות איילים מועדמים, ויקון להשיב דבר אל חק מחרפו. אבל פתאום נפתחה הדלת, ואנשים אחרים באו לשחרר פני הרב. הנערים יצאו, ורבי בצלאל גבאי בית המדרש, ורבי שלום הפרנס הנבחר מחדש היום בבוקר בבית הוועד, הוא האיש אשר 12 שעות לפני זה ישב כמלך במסיבו בין שיקורי החייתים באותו חדר עצמו, באו בעצמם ובכבודם לחלות פני המגיד, כי יכבדם לדרוש מחר ביום השבת בבית הכנסת. טוב, ענה המגיד, אבל דעו רבותיי, כי רק בדרך העברה נתעכבתי במקום הזה, ומחר בלילה אנוכי נוסע הלאה. ראשי העדה הבינו כוונת המגיד, והפרנס החדש אשר חפץ להתראות בכל כבודו ונדבת ליבו, הוציא מכיסו החדש אשר כבר קנה על הוצאות הקהל לשום בו כסף העדה, שני שטרי המלך, אדום מראיהם, ויתנם להמגד. אחרי צאת הגבאי והפרנס החדש מאת פני המגד, נשמע כל מקבת השמש דופקת על פתחי השערים ועל הבתים אשר בני ישראל יושבים שם, ופתאום נסתלקו התריסים וננעלו החנויות. עוד מעט ובכל חלונות הבתים האירו נרות דולקים במנורות מצוחצחות, וכל בני ישראל ונשיהם וטפם ועבדיהם ואמהותיהם רחצו פניהם וידיהם ויסלסלו שיער ראשם. פשטו מעליהם בגדי חול, ועמם גם גועל מראיתם ומראה עבדותם, וילבשו בגדי שבת. בגדים טהורים, איש איש לפי ערכו, ויבוא עליהם צלם אלוהים ודמות אדם להמה. ותבוא בם הנשמה היתרה ונחת רוח, מעין עולם הבא. סוף פרק ד' של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יוד למד גורדון. פרק ה' בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ה' שבתי בכל מושבות בני ישראל, שבתי גם ברחוב היהודים אשר נוכח חלון חדרי. גם הגשם אשר זרמו אבות כל היום, שבת וינפש. גם הסער נהפך לרוח צח, ויפח נשמת חיים חדשים באף כל בני הרחוב. על גל קורות צבורות נוכח פתח ביתה, יצאה ותשב לה אישה אופה. אחרי הסירה מטפחת עדיים מעל ראשה, ותסם עליו פאה נוכרית וצניף טהור. ועל ידה ילדיה הקטנים לובשים קוטנות לבנות וקרועות ממול פניהם, עד כי נשקף שערם כאגן הסהר. אחד מילדי האופה קילה לבכות, וישב מעט מעט רוחו אל קרבו, על ידי אנחות קצרות ככל תרועה או שברים. בפתח המבוא הצר באה עוד אחת מהשכנות, אישה רכה בשנים וטובת מראה, ולפניה פרתה, אשר הביאה מבית הרועה. שם האישה עגלה, ושכנותיה כינו אותה בשם הווילנית, יען כי נסעה פעם אחת על קברות אבותיה לווילנה, ותשב שם כירח ימים.
ויהי מידי עוברה על פני גל הקורות אשר העופה יושבת שם, ותתייצב מעט ותבט על הנער הבוכה. למה זה יבכה בנך אחסה? שאלה בהחזיקה את פרתה ברצועה שבין קרניה. יען כי הכיתיב שוט על ירך, הייתה התשובה. הפרחח הזה עמד על המפתן ופת לחם בידו ויוכל. ואת לא יודעת, כי העובר על המפתן בשעה שהוא אוכל, עכברים מתרבים באותו בית. הגלה מילאה פי השחוק על אחסה. הלא את תשחקי ותלעגי לכל דבר שבקדושה. גערה באחסה, כי ניחן ליבה. הלא זה לא כבר, לא בושת מלומר באוזני, כי גם המגיד אשר בעתה, איננו צדיק גמור, וכי האחסה לא הרחיבה עוז בנפשה מלהעביר דבריה על שפתיה עד תומם. כן, כן, שנתה עגלה את דבריה, גם אתה אומר כאשר אמרתי. הסי, הסי פתיה, אמרה העופה אל בעלת הפרה, אל תוסיפי דבר עוד כדבר הזה, פן תהי לבוז. מה תאמרי את שפרה על הדבר הזה? השאלה האחרונה שמה אחסה לשכנה שלישית, אשר יצאה על סף ביתה, ותשפוך מזרק מלא מים אחורים אל תוך ערימת האשפה אשר בתוך הרחוב, ותעמוד לשמוע שיחת ראותיה. לא אוכל לדעת אל מה ירמזון מילייך, אמרה שפרה, כי אתה באתי. הוילנית אומרת, הוסיפה אחסה העופה, כי המגיד הקדוש הזה מסתכל בנשים לפעמים, וכי מידי עוברו נתן עינו גם בה. הו, מריה דעל מקולי, צעקה שפרה, ותפל המזרק ארצה ותפרוס כפיה. הצדיק הזה יתבונן על אישה? זאת פעולת הנסיעות לערים הגדולות, הוסיפה אחסה לשלוח את כעסה ללב עגלה. חוכמתם ודעתם היא שובבתם. היום לא יאמינו בקדושים, ומחר ישימו תהולה גם באלי תרשישים. עוד שכנות אחדות נקבצו שמה, ותתנה אוזניהן לשמוע שיחת ראותיהן. לדברי אחסה האחרונים חרה אף עגלה, ותמשוך את פרתה בכוח לעבור על פניהן, והפרה בעוברה הפילה את בן אחסה הבוכה, אשר עמד בקרבתה, ויוסף לבכות. ארורה, צעקה האם החרדה, המתת את בני. אין דבר, אין דבר, נחמת השפרה, אשר מהרה לבקר את הילד הנופל. התינוק רק נבעת. ותינוק שנבעת, קוראים לו חלוקו על גבי קריסו. בפיה דיברה שפרה, ובידה מילאה, ותפרום את המעט אשר נשאר עוד מחובר מקטונת הילד עד תומו, עד אשר נעשתה כמעיל בעל שתי כנפיים, ולא שטה אל ליבה גם כי כבר באה השבת. ואולם לבב אחסה לא שקט עוד ברפואת שפרה, ותלחך שלוש פעמים בלשונה את מצח בנה ותירק בפניו. ושכנות רבות נועדו עליה, אחת אומרת ואחת עונה, אחת עורכת דברים ואחת מקטפת. זאת אומרת, תנו לו מים וישתה, וזאת אומרת, הניחו לו וישתין מעט. זה בכו וזה בכו, ויהום כל המבוא לכולן. פתאום נשמע קול קורא, שבת טובה, במבוא המבוא. שבת טובה עלינו ועל כל ישראל, קראו כל הנשים, ותחרדנה לקראת בעליהן השבים מבית תפילתן, ותמהרנה הביתה לשום על השולחן את המעדנים ואת הממתקים אשר ברחם אדוני. סוף פרק ה' של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מת יוד למד גורדון. פרק
פרק וב בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים, מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עומרי לרנאו, מבשרת ציון. ברחבת לב יתהלך היהודי במעונו הצר בליל שבת קודש, וישמח את אשתו בעיניים מפיקות אהבה, ויברך את בניו ובנותיו בשומו ידיו על ראשם, ויפנה על ימין ועל שמאל לקדם בשלום את מלאכי השרת הבאים איתו. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, בואכם לשלום. אבל הידעת בכור דלים אשר מלאכי עליון ילבוך? הידעת בשמות את המלאכים האלה הבאים בצל קורתך בליל שבת? רק בליל שבת קודש? המלאכים האלה המה מנוחת אהבה, שמחת בית, עונג החיים, נחת שולחנך. הרחוקים ממך כל ימי המעשה, בלכתך קודר ושכוח תחת נטל חייך המרים והמערים. גם מלאך השכחה, לשכוח את אשר סבלת ואת כל אשר התעללו בך, וימררוך, ויסתמוך בעלי חיצים. ומלאך ההסתפקות, מלאך סליחה ומחילה, לסלוח לכל אנשי תבל את אשר גמלוך ואת אשר השפילוך ויבזו בך, את תור אדם המעלה. גם מלאך התקווה ומלאך אומץ הלב נלוו עליך וישרתוך, לחזק לבבך לקראת המלחמה החדשה הארוכה לך בששת ימי המעשה הבאים לקראתך. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ישראל, ישראל, גוי עתיק בארץ, כל מנהגיך קודש לאדוני. שבתותיך ומועדיך כבדים הם על ימים, מבקחנלי היוונים ומסטורנלי הרומים. אלה כבר ספו, תמו, וחגיך ומועדיך בקדושתם קיימים ויקומו. חוקיך ומצוותיך אשר מהם יצאה תורה לכל הארץ, מצבות זיכרון לך מימי קדם קדמתך, פערי עמודיך המה, ושנותיהם רבו כשנות פערי העמודים אשר במצרים. קרבו הנה בני ישראל, העם אשר בחר בו אדוני, קרבו בחרדה אל הקודש ועבדו ברעדה. מעל ראשי המגדלים האלה 400 שנה משקיפות עליכם. שם, על השולחן הארוך, שתי חלות מתאימות, אישה אל אחותה. הידעתם מה הן המזכירות? הן המזכירות חסדי אדוני אשר נגלו לאבותינו זה 4,000 שנה, בתיתו להם ביום השישי לחם יומיים. ביום השבת מה הוא? זיכרון למעשה בראשית. ושאר מועדי קודש מה המה? זכר ליציאת מצרים, זה 4,000 שנה. ואולי גם הדגים וארוחת הירק אשר יאכלו בליל זה מוקירי שבת, המה גם כן זכר ליציאת מצרים. זכר להדגה אשר נוחת במצרים חינם, ואת הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. ואולם, כמקרה פערי העמודים אשר במצרים, כן מקרה פערי עמודינו אלה. כי רוח קדים נהג בעוזו ענני אבק ונשיאי חול מן המדבר ויחס עליהם. גם על עמודי קודשנו כיסו הררי חול, גבעות ערילות לב. דור אל דור נוסף רגלי הזמן, ואין מנקה ואין מרים הדשן מעל המזבח. בני מצרים ספו תמו, ואין איש מהם שם לב להציל את הרי גדולתם, זיכרונות קדמתם, מגרון הזמן והנשייה.
ואתם בני יעקב לא קליתם ולא תיכלו. שימו לכם עלייה, נקו מצבות קודשיכם, נקו אל תחסוכו. פן יבוא דור אחרון לראות כבלע את הקודש ואין מציל. בחדר אשר על ידי הייתה מפה פרוסה ונר דולק על השולחן. אבל איש לא היה שם בעת ארוחת הערב. ורק מרחוק נשמע כל בעל המלון, קורא בגרון ומזמר זמירותיו בכל אבת נפש. בכלות הארוחה באה האמה להציע המיטה לכבוד המגיד, ועימה בא החדרה גם הנער הלומד מאחה, האוכל ביום השבת על שולחן בעל המלון. כן ציווה המגיד בטרם צעיתו, אמרה האמה אל הנער, אל תלך מזה, כי איתו תלין הלילה. ואיפה יאכל הרב? שאל הנער. קראו ליום השבת בבית הפרנס החדש רב שלום. האמה יצאה, והנער נשאר על משמרתו, מחכה על בו רבו. הרב המגיד איחר בנשף לבוא, ואנוכי נרדמתי, ולא שמעתי מכל אשר היה בחדרו דבר, ולא ידעתי בשוכבם ובקומם. ובבוקר, בהקיצי, ישב המגיד לבדו, והנער איננו איתו. ולפניו פתוח ספר גדול, והוא יושב והוגה בו ומחכך פעת ראשו, וכל יצורי פניו הפיקו סובע, שמחות וקורת רוח. ולעיתים מזומנות נראה לי גם כי שחוק קל עובר בין סבכי שערות שפמו. בערך חצי שעה אחרי כן התעטף המגיד בטליתו וישם מעילו עליה מלמעלה ומטפחת האף קשר סביב צווארו וילך. ובעל המלון בא לקחת גם אותי עמו להתפלל לבית מדרש קטן במקום אשר הוא גבי שם. בית המדרש ההוא עומד בחצר בית הכנסת, ויקרא בשם חברה משנה. משני עברי בית המדרש, באותו בניין עצמו, נמצאו שתי חנויות קטנות, אשר היו סגורות בעת ההיא. האחת מוכרת בר ומזון ולחם וכל מאכל אשר יאכל, והשנית, מספוב התבן ודורבנות וחבלים וזפת מזוקק למשוח בו ידות האופנים. סמוך לפני הבניין הייתה ערימת אשפה גדולה, ובתוכה ניקרו עוד עקבות דם. כי בחנות האחת גר השוחט, ובעת אשר יעמוד בחנותו ויביאו לו כל אוף לשחוט, ישחטנו אל ערימת הזבל אשר לפניו. מדי עוברי ברחוב המוליך אל חצר בית הכנסת, עלתה צחנה גדולה באפי. והביט והשתומם לראות בצדי הדרך יושבים אנשים אחדים, אחוריהם אל היכל אדוני, מגלים טפחיים ועושים צורכיהם לעיני השמש ולא יתבוששו. כמעט לא האמנתי למראה עיניי. איך חכה זה ימיתו האנשים האלה כל רגש צניעות ודרך ארץ בליבם עד כדי לעשות צורכם בראש חוצות, כבהמות וחיות. ראיתי בעל מלוני עובר על פני היושבים האלה מבלי שים ליבו אליהם, כאילו כבר ניסה בזה. וישאל פשר דבר המראה הנורא והנגלה הזאת, ויענני כי אין בתי מכרעות בכל חצר בית הכנסת מאפס מקום לבנות. ומי הם האנשים המגלים קלונם ברבים? הם התופסי התורה וחופשי בית המדרש. מדי עוברי שמה חסמתי את הפי, כי הייתה הצחנה גדולה עד מאוד. במסתרון הבית עמדה חבית קטנה מלאה עד חצייה מים, וכלי עין לשאוב ממנה. הוא הכיור אשר בו יטבלו כל הבאים את ידיהם לנקותם, והמים אחורים ופסולים
משתיית הכלב. הבית בפנים קטן וצר, ובו התפללו בערך 100 אנשים, או לפי דברי בעל מלוני, 10 מניינים, כולם עומדים צפופים. בעל מלוני הוא גבאי בית המדרש, הושיבני בראש, ויכבדני להפתי. בעל מלוני הוא גבאי בית המדרש, הושיבני בראש, ויכבדני להפטיר בנביא. בימי חכמי התלמוד נחשבה ההפטרה בנביא לאלבון, עד כי קבעו להמפטיר שכר חלף אלבונו זה, ואמרו, המפטיר בנביא פורס על שמה. והיום נהפך קלונם לכבוד, ותחת זאת יחשבו את העלייה לקרוא בתוכחות לקלון גדול. ככלותי לקרוא, הללוני כל העם כי מהיר אנוכי לקרוא עברית. בתחילה נפלתי על השבח הזה אשר בו יתפאר תינוק של בית רבו. ואחר כך נוכחתי לראות כי באמת דבר יקר הוא אצלם לקרוא עברית כתיקונה. כי האיש אשר עבר לפני התיבה להתפלל מוסף, לא הבחין בין ימין לשמאל כאחד מבני אפרים. ויקרא, שתעלנו בשמך לארצנו, הטוב שמך ולך נאה להודות. ויקרא, שתעלנו בשמך לארצנו, הטוב שמך ולך נאה להודות. והאיש אשר ישב אחר התפילה, לקרוא באוזני העם פרק משניות, כי זה חוקם מדי יום ביומו, ועל כן נקראו בשם חברה משנה, כמעט פגע במשנה, באיזה פסוק מתנך. היה כאילו כפאו שד, ויקרא אותו בשיבושים רבים ובקושי גדול, עד כי פרצו עגלי זהה על מצחו. אחר התפילה שבתי בלוויית בעל מנוני לחדרי. לא אכלתי מאומה בליל שבת, וגם בכל היום ההוא ולמחורתו. כי היו לי כל מאכליהם לזרה. מעת קצה נפשי בארוחת הצהריים ביום השישי, לא אכלתי ביום השבת בלתי עם צנצנת משמני חלב, עם פת לחם חיטים ונתק דג מלוח להשיב נפשי. בשובנו לבית המלון, מצאנו בחדר אשר על יד חדרי אורחים חדשים. איש אחד מאצילי פולין, אשר ברח מעל הארץ בשנת 1831, ואחר כך ניתנה לו הרשות לשוב. שב, ואימו אשתו ונפשות ביתו אשר רכש בימי נודו בארץ צרפת. ילדים אחדים קטנים ובת אחת גדולה כבת 18 שנה. יפת פעמים וטובת רואי. ומדי נוסעם דרך העיר הזאת, עמדו במלון לתת מספול הסוסים. בקרוב בעל המלון למלונו, עמדה אז בת האציל הבחירה על יד השער, ותבט על העוברים. ובעל המלון ניגש עטוף בתליתו תחת מעילו, וידו אחת מחזקת מעילו מלמעלה, והשנית אוחזת בשתי כנפותיו מלמטה, לבל ייפרדו. ויהי כראות בעל המלון את העלמה עומדת בחצר, נשא ידו להסיר מצנפתו ולברכה. בין כה וכה בהרוח, ויכנף בין כנפות מעילו, ותרומנה הכנפיים, ותרום גם התלית, ויתנוסס על כתפות נושאו כמפרס, על ראש התורן. ותר העלמה, ותמלא פי השחוק, ותרוץ החדרה, ותגד לאמה את כל אשר ראתה. אבי העלמה התלוצץ על היהודי, וילעג בזעם לשונו על דתו ועל אמונתו. אולם האישה הוכיחה את ביתה על בזותה לאדם על לא דבר, כי אישה צרפתייה הייתה. על ביתי, אמרה אליה, אל תבוזי לאדם אשר דתו שונה מדתך, כי בדבר הזה המשפט לאלוהים הוא.
ואנוכי ראיתי בארצנו הרבה אנשים בעלי אמונת האיש הזה, כולם חכמים ונבונים, טהורי לב ונקיי חפיים, שומרים אמונתם ואוהבים בני אמונה אחרת. עם הנוצרים אשר מסביבם כראים כאחים יתהלכו, וגם הם היכבדו ויוהבו כאחים מבטן. על כן גם ניתן להם חלק ונחלה במשפטי הארץ כאחד האזרחים. בנים הם לארץ צרפת כמוהם. אשרי עין תראה כל אלה, הלא למשמע אוזן תתענג נפשנו? סוף פרק ו' של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים מאת יוד למד גורדון. פרק זין בסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים מאת יהודה לייב גורדון. הקלטה זו של ליבריווקס נמצאת במרחב הציבורי. מקליט עומרי לרנאו, מבשרת ציון. כשעה אחר חצות היום בא בעל המלון לבקשני לשחרר פניו בביתו, כי בא המלמד לבחון את בנו בפניו, כאשר ניסה מדי שבת בשבתו אחרי משכב הצהריים. ורק היום, אחרי אשר נאנס לבטל שינה בשבת תענוג, יען כי בעוד שעה אחת או שתיים יחל המגד להגיד, על כן הקדים את מבחן בנו. ואחרי אשר שמע היום בבוקר בשבתי על הפרק כי יודע אנוכי גם ללמוד, על כן יבקשני להיות עד נאמן על גדלות בנו. פיתני ואפת. באתי לביתו. במקום עוד נדף ריח חריפות והמולטה, וכבר שמעתי כל שעון בחדר השני, כל המלמד בוחן את תלמידו ומדבר עמו מילה במילה, מבלי תת לו לבדו לדבר מילה שלמה אחת, בלתי עם חצי המילה אשר בסוף כל משפט ומשפט. ושניהם מנענעים זרועותם הנה והנה, ומראים בבהונות ידיהם. התלמיד היה נער בן 14 שנה, והמלמד איש עול ימים כבן 26 שנה. ארוך הפאות, קצר הזקן, לבן הפנים ודל בשר מאוד. בבואי התרומם המלמד מעט ממושבו, והתקע לי כפו דומם מבלי הפסיק צעקתו. וכן עשה גם התלמיד. רגעים אחדים הקשבתי ואשמע את אשר ידברו. אך אכן שמתי לפניו שאלות אחדות, ויענה עליהן כפי שיטת לימודו, בבלבול ופלפול. אבל לא באורח ישר, על פי חוקי ההיגיון וחוכמת הדיבור. מדי נושאי ונותני עמו, הכריש המלמד, ויניע במו ראשו, ויקרוץ בעיניו לזרז ולחדל את תלמידו, אשר עיניו היו נשואות אליו. ואבי הבן ישב דומם, ויחכך ידיו בשחוק ומחק, קורת רוח. האמת, אגיד לא אחחד, כי צלחה בידי המלמדים בעלי החדרים, על ידי העבודה התמידית אשר הם מעבידים את תלמידיהם משך 10-12 שעות בכל יום, ועל ידי ההרגל אשר ירגילו את רעיון הנער להעמיק עיונו בעניינים זרים ומוזרים, לחדד את שכל תלמידיהם יותר מאשר בבתי הספר החדשים, המתנהגים על פי שיטות קבועות, והלימודים נחלקים ונגבלים לפי שעות. אפס כי יצא השכר המלמדים בהפסדם. דמיונם בעיניי כחרש עצים,
הלוטשת קרדומו ימים רבים ובעמל רב, עד אשר יעשהו חד כחרב פיפיות, אחר יניחו בזווית ביתו, ועבודה לא יעבוד בו, עד אשר תעלה בו חלודה וכהה הברזל. המלמדים עושים את חידוד שכל תלמידיהם לתכלית, ובאמת איננו רק אמצעי, כי אחרי אשר השכל מחודד, ראוי לעסוק בו בעניינים טבעיים ולימודיים, ולהוציא דבר מדבר, ולגלות חקירות ומציאות חדשות, ולכונן ליבם לחקר ימים ראשונים, והרבה כאלה עניינים מועילים שיישוב הארץ משוטט עליהם. ובם יהיה ההפך, כי העניינים הזרים והרחוקים מזמננו וממקומנו, ההם אשר הועילו לחדד שכל התלמיד, המה יעשרוהו כבנחושתיים, עד אשר לא יצלח עוד לחיי הניסיון, בזמן ובמקום אשר הוא עומד בו. וכמו שניסה בקטנותו להיות הוא בחלנו וליבו בחרקמיש, כן יישאר בגודלו אדם ישן כאן ורואה חלום באספמיה. נתתי לו לקרוא מקרא בסדר השבוע, ויקרא בשיבוש, ויעתיק לפניי בלשון עילגים הרגיל על שפתי המלמדים בארץ ליטה. וישלהו אם יוכל לקרוא שפת רוסיה או אשכנז, ויענני בחיפזון כדבר אשר איננו שווה לדבר בו לאמור, לא למדתי. ומה תעשה בבנך זה? שאלתי את בעל המלון אחרי שובו אמי אליי החדרה. מה אעשה בו? האם אינך רואה כי היו יהיה גדול בישראל? וכבר מהרו לו 600 רובל כסף וחמש שנים מזונות. האם בנך זה הקטן כבר נשא אישה? שאלתי בתימהון. בני איננו עוד קטן, כי כבר מלאו לו 14 שנה, אבל עוד לא לקח אישה, כי רק ארסה לו. והיה כחלותו את שלוש הבבות, ילך עוד ללמוד שנה אחת לבולוזין, ובשובו תהיה החתונה למזל טוב. השיחה הזאת החלה להיות עליי למעמסה, כי ראיתי את האב הזקן מדבר בתומו מאושר בנו אחריו, ולא יכולתי להעיב בשאלותיי ובתוכחתי את תקוותו הטובה. ולשמחת לבבי בא המשרת אליי חדרה, ויאמר אל בעל המלון, האדון חפץ לעשות עמו חשבון. ובכן, הלך בעל המלון לחדר האציל לחשב עמו. ויהי הוא קורא מפיו מזיכרונו, והאציל כותב על השולחן לפניו בנטר. אחרי כן חיבר אחד לאחד את כל הכתוב לפניו, ובעל המלון חישב גם הוא אחריו, מדאגה פן שגה האציל בחשבונו. ובהוציא האציל כסף מכיסו לשלם, הושיט את ידו, עטופה בכנף בגדו לקבל הכסף. ולמה תעטוף ידך בקבלך כספי? שאל האציל. האם מוות בכספי? לא, לא, הצטדק היהודי, אבל אסור לנו לקחת מעות ביום השבת בידיים שאינן עטופות. מדוע איפה תיסע ותיתן ותחשוב ותספור ותמנע כסף ותעשה כל חפצך ביום קודשך? בעל המלון לא מצא מענה. ומי ימצא מענה לדבר הזה? אחרי הדברים האלה, כצאת האציל ובני ביתו את העיר, נשמע כל כרוז קורא בחיל בשווקים וברחובות. לכו לבית הכנסת! סוף פרק זין של הסיפור שני ימים ולילה אחד בבית מלון אורחים,
מת יוד למד גורד.